בוקר טוב. נורא מתרגשת, נורא מתרגשת, שלא לומר חרדה, לעמוד פה. היום איתכם, אתה שומע? אני אנסה. הייתי מעדיפה שזה יהיה יותר תנועתי, אבל אולי, בוא ננסה. לא. בסדר, אני בחורה צייתנית. טוב, אז שמי דנה בחר, אני פסיכולוגית קלינית מומחית כאן בירושלים, בפרקטיקה פרטית, בקליניקה, ולשעבר ועדיין במילואים כאלה ואחרים, ממקימות השירות הייעוץ הפתוח, שירות טיפולי בבית הפתוח, שאגב כדאי שתכירו אותו, שמאפשר ללהט"בים בירושלים לקבל טיפול טוב, איכותי ואף מוזל, אז תדעו שזה קיים. והיום ככה ביקשו ממני לבוא ולדבר בכובע של מי שבאמת עסוקה בפרקטיקה הרבה מאוד וגם ככה מעט בשדה המחקרי בתחום הלהט"ב. וביקשו ממני לתת איזשהו יישור קו, מבוא, למה זה להיות להט"ב, מה זה החוויה הזאת, אולי קצת מושגים, אולי קצת להכיר דברים, אז אני אנסה, כי רחבה ומעמיקה ו45 דקות לא תמיד הולך ביחד, אני אנסה. בסדר? אז נתחיל. אני מקווה שזה יעורר בעיקר סקרנות להמשיך ולשמוע ולהכיר את התחום, שהוא מרתק ועשיר ומלא בניואנסים מיוחדים. טוב, אז נתחיל. אני אגיד ככה, שלהיות בן אדם זה קשה בגדול, יש הרבה מאוד אינפורמציה, הרבה מאוד מידע בעולם, והמערכות הקוגניטיביות שלנו זקוקות מאוד ליכולת שלנו לעשות קטגוריות, לעשות סכמות, ואנחנו באמת רגילים לקטגוריות שהן בעיקר דיכוטומיות, שחור, לבן, טוב, רע, וגבר, אישה, אנחנו רגילים לחשוב בקטגוריות מובנות, בדרך כלל בינאריות, בדרך כלל דיכוטומיות, וזה באמת מאוד עוזר לנו בכל מיני סיטואציות של חרדות ופחדים ואי-ודאות, לארגן את העולם, אבל זה גם מצמצם את החוויה הבסיסית והכל כך עשירה של להיות בן אדם, אוקיי? בני אדם לא נכנסים לתבניות, הם לא יכולים להיות בינאריים. כשאנחנו באים לדבר על נטייה וזהות מינית, גם שם היינו רגילים בעבר לחשוב על המושגים באופן בינארי, באופן דיכוטומי. יש או הטרוסקסואליות או הומוסקסואליות. זה שתי האופציות. אבל לא כך הדבר. אנחנו מדברים פה על, היום המחקר מדבר על מושג של נזילות או גמישות מינית. בעצם מדבר על זה שיש הרבה יותר משתי אופציות, אוקיי? ושיש הרבה מאוד מרחב בין לבין. עכשיו אני רוצה להגיד משהו, שנטייה המינית היא לא בהכרח דפוס קבוע, מתמשך או יציב. היא עשויה להשתנות בתהליך אינטואיטיבי וספונטני במהלך החיים. ואני רוצה שנייה לעצור ולהדגיש את נושא האינטואיטיבי וספונטני, ברשותכם, בסדר? זה שנטייה מינית יכולה לנוע ולהיות פלואידית ולהשתנות לאורך החיים, לא בהכרח אומר שאנחנו יכולים לבחור לאיזה כיוון היא תשתנה. אני אומרת את זה בעיקר בגלל, כמובן, טיפולי ההמרה, שינוי הנטיות ההפוכות. אנחנו לא יכולים לבחור את הכיוון. זה משהו שקורה באופן ספונטני ואינטואיטיבי לאדם. אנחנו אולי נדבר על זה ככה קצת בהמשך. אני רוצה לדבר על נטייה מינית שהיא בעצם מומשגת ומוערכת על 3 ממדים עיקריים. בסדר? כמובן שיותר, גם פה אני צריכה לעשות קטגוריות. אז ככה, מימד אחד זה הנושא של המשיכה המינית. אוקיי, למי אני נמשכת, מה מעניין אותי. הדבר השני הוא מחשבות ופנטזיות מיניות, מה מדליק אותי, מה גורם לי לעוררות, והדבר השלישי הוא התנהגות מינית, אוקיי? מה אני עושה בפועל, מה הבחירות שלי, אוקיי? עכשיו, בתוך המרחב הזה נולדים טווח שלם של קטגוריות זהות, שאנחנו נעשה קצת סדר,
אמנם כתוב פה להט"ב, וזה יום עיון להט"ב, אבל היום כבר מקובל להוסיף עוד 3 אותיות לפחות, של א', פ' וק', של א-מיניים ופנסקסואליים וקווירים, אנחנו תכף נעשה הסבר מה זה אומר, בסדר? אז נתקדם. אנחנו הולכים אחורה בזמן, 60 שנה אחורה, לא תגידו היום, כולם ליברליים, הכל קדמה, לא. 60 שנה אחורה, 1953, חוקר שבכלל הגיע מתחום הביולוגיה, מתחום החרקים, מחליט לעשות מחקר מאוד גדול, עם דאטה ענקית, חוקר בשם אלפרד קינסי, והוא תובע את המונח סולם קינסי. בעצם, הוא היה הראשון לבוא ולהגיד, תשמעו חבר'ה, משיכה אנושית היא משהו שמתחלק לו על איזשהו סולם, על איזשהו ספקטרום, אוקיי? אני אעשה את זה ככה שזה יהיה קצת יותר ברור. אנחנו יכולים לראות, והוא פשוט ממש נתן בהם סימנים. אמר שהוא מספר 0, הוא הגדיר אותו בסולם כאנשים שנמשכים באופן בלעדי למין הנגדי, 1 בעיקר למין הנגדי, 2 בדרך כלל למין הנגדי, 3 שווה בשווה לשני המינים, 4 בדרך כלל לאותו המין, 5 בעיקר לאותו המין, ו6 באופן בלעדי לאותו המין. זה סולם קינסי המפורסם, אוקיי? עכשיו, המחקר הזה שהוא עשה, שוב חברים, 1953, כן? הוא מחקר שבאמת אסף הרבה מאוד מידע מהרבה מאוד כיוונים, אבל אחד מהממצאים המעניינים שקרו במחקר זה שראו ש40% מהאנשים דיווחו על התנהגויות מיניות, התנהגויות, זוכרים? לא פנטזיות, לא משיכה, התנהגויות, על התנהגויות מיניות שנמצאים בטווח שבין 3 ל-6, אוקיי? זאת אומרת, 40% מהאנשים דיווחו על זה שהם בפועל, בחדר המיטות שלהם, מתנהגים, וזה בדיווח עצמי, שאנחנו יודעים שאנחנו יכולים לבחור מה לדווח ומה לא לדווח, כן? אז 40% בשנת 1953 כבר אז מדווחים על 40% מהצד ההוא של הסולם, אוקיי? עכשיו, במקביל היה עוד ממצא מסקרן, שהוא רק 10%, אוקיי? מהאוכלוסייה של אותה מחקר, דיווח על משיכה שהיא בלעדית למין הנגדי. אוקיי, סליחה, לא למשיכה, להתנהגות מינית שהיא בלעדית למין הנגדי. רק 10%. ובעצם הבינו שהדבר הזה מתחלק כמו כל סטטיסטיקה. פעמון גאוס, אוקיי? פעמון גאוס. 10% דיווחו שהם מתנהגים באופן בלעדי למין הנגדי, 10% דיווחו שהם מתנהגים באופן בלעדי לאותו מין, ורוב האנשים, 80%, נעו להם בטווח של בין לבין. אוקיי? זה מה שאז מצאו. עכשיו, הממצאים האלה משחזרים את עצמם, תנודות לכאן או לכאן. עכשיו, יש פה איזה פרדוקס, תחשבו על זה רגע, אוקיי? העדות ההתנהגותית הזאת, שאנשים מספרים לנו עליה, אוקיי? היא סותרת הרבה מאוד, לאורך שנים, הגדרות עצמיות של אנשים, אוקיי? או תווית שמאמצים רבים מהאנשים. הרבה מאוד מהאנשים לא מזדהים ככה, כמו שהם מתנהגים, בסדר? בפועל. הערכה היום היא שרק משהו כמו 10%, יש מחקרים שזה מגיע כבר ל-15%, מזדהים כהומוסקסואלים, פחות מ10% מזדהים כביסקסואלים, והרוב המכריע מזדהה כהטרוסקסואלים. תמונת מראה, חברים, למה שהצגתי מבחינת הנתונים, אוקיי? יש ממש סתירה בין הנתונים האלה. אז איך אנחנו מבינים את זה? איך אנחנו מבינים את זה? אנחנו רואים את הפער הזה בין האופן שבו אנשים מספרים על עצמם, או מוכנים לקחת הגדרה, אוקיי? לבין מה שקורה בחייהם בפועל, בהתרחשויות שלהם. אני רוצה להגיד שכדי להגיע למצב שבו אני באה ואומרת, הזהות המינית שלי היא כזאת וכזאת, צריכים לעבור תהליכים פסיכולוגיים מורכבים, אוקיי? קודם כל, זהות מינית היא מושגת כהכרה, שזה תהליך וואחד קשה בפסיכולוגיה, כן? להכיר במשהו בתוכי, קבלה, שזה תהליך נוסף, רגשי, והזדהות עם הזהות הזאת.
אלה 3 תהליכים קשים וארוכים שהפרט, עד שהוא מגיע בעצם להגיד, אני כזה או כזאת או כאלה, אוקיי? ומה שיוצא מתוך הדבר הזה, שלאדם ניתנת הזכות להחליט מהו, מיהו, איך הוא רוצה לקרוא לזה, איך הוא לא רוצה לקרוא לזה, אוקיי? אני לא מחליטה על אף אחד. עכשיו, כתלות בזה, נוספו עוד המון תתי קטגוריות לזהויות להט"ביות כאלה ואחרות, שאנחנו תכף ככה במרחב הלהט"בי, ותכף נתחיל לדבר עליהם. עכשיו, שנייה לפני גלגולי העיניים, בסדר? בואו נעצור רגע. שנייה לפני גלגולי העיניים, אני מכירה את גלגולי העיניים האלה. למה צריך את כל התתי קטגוריות זהות האלה? בכלל, מה זה הדבר הזה? כל אחד פה חושב שהוא פתית שלג מיוחד ונדיר, הדור הנרקסיסטי הזה. אבל גם אני בעבר, אני אספר לכם שאני לא הגעתי מירושלים במקור, וכשאני הגעתי לירושלים, אני ידעתי שיש 3 קטגוריות. יש חילונים, יש דתיים ויש חרדים. זה מה שלימדו אותי, כל החיי במרכז. ואז הגעתי לפה, לעיר, וגיליתי שיש כעשרות תתי קטגוריות בסוגי דתיים ובסוגי זהויות. אני עושה את ההשוואה הזאת כדי להבין שזה חשוב לאנשים. יש לזה משמעות. למשמעות הזאת יש משמעות שקשורה בשייכות וקשורה בזהות וקשורה בלהיות לא מחוץ לגדר. שזה אולי המצוקה הכי גדולה, החריגות, הדחייה, התחושה שאין לי מקום בעולם. ולכן בני אדם מוצאים את הקטגוריות האלה, שיש כמובן עוד רבות, אבל אלה העיקריות שאני רוצה ליישר איתם קו, כקטגוריות שעוזרות להם ונותנות תוקף ושייכות, בסדר? אז אני כן אעבור עליהם, מקווה שזה עוזר ככה עם הגלגולי עיניים. נתחיל. אז לסביות בעצם היא התופעה של נשים שאוהבות נשים אחרות. הומוסקסואליות היא התופעה של גברים שאוהבים גברים. טרנסג'נדריות היא חוסר התאמה בין המין הביולוגי שבו נולדתי, בו סומנתי בלידתי, אם אנחנו רוצים לדייק, לבין הזהות המגדרית שאני מרגישה שאני, אוקיי? ביסקסואליות היא אהבה לגברים ולנשים. א-מיניות היא חוסר משיכה לאחרים, בסדר? פה אנחנו נכנסים לקטע קשה, אתם איתי, מרוכזים, בסדר? פאנסקסואליות, או אומניסקסואליות תלוי, אבל פאנסקסואליות זה ההגדרה שבעיקר הרוב משתמשים בה, זה משיכה לכל מין או מגדר, כלומר, נמשכים לאנשים. אני לא אוהבת בנים, אני אוהבת או בנות, אני אוהבת את גלית, או אני אוהבת את שאול, אני אוהבת אנשים ספציפיים, ואני לא שמה על זה תווית שהיא כזה, אני לא בכך לסבית אם יש לי אהבה שהיא אישה, אוקיי? אני מרגישה את עצמי כמי שנמשכת לאנשים ללא תלות במה יש להם בין הרגליים, אוקיי? פוליסקסואלים הם אנשים שנמשכים לאנשים ממגדרים וממינים רבים, אבל לא כולם. מה ההבדל, אתם שואלים? אוקיי? אז יש הבדל, למשל, אני יכולה להימשך לגברים ולטרנסג'נדרים גברים, אוקיי? גברים שבעבר היו נשים. מבחינה, יש להם מופע גברי, אני נמשכת אל גברים ואל גברים טרנסג'נדרים, ואני פוליסקסואלית, אם כך, בסדר? קוויר, ההגדרה קוויר זה למעשה כל מי שהוא זהותית, לא בזרם המרכזי, נקרא לזה ככה, של מין או של מגדר, בסדר? זאת אומרת, זה קטגוריה באמת של אנשים שלא מוצאים את עצמם על אף קטגוריה, נקרא לזה ככה, או מוצאים את עצמם על הרבה קטגוריות בו זמנית, קווירים. ג'נדר קוויר, אוקיי, היא זהות מגדרית שהיא לא בהכרח גבר או אישה, או גבר ואישה, או אנשים שונים מרגישים את זה באופן שונה, אבל זו זהות שהיא לא בינארית. היא לא או גבר או אישה, זהות מגדרית שהיא לא בינארית, בסדר?
הרבה פעמים, אנשים כאלה, אנחנו נשאל אותם מהי לשון הפנייה שהם ירצו שיפנו אליהם, אם הם ירצו פנייה בנקבה, אם הם ירצו פנייה בזכר, או אם הם ירצו פנייה מעורבת, או פנייה ברבים. אוקיי? פנייה מעורבת זה להגיד משהו כמו מה שלומך, איך אתה מרגיש, אוקיי? זאת אומרת, זו פנייה מעורבת. פנייה שהיא פנייה ברבים, דווקא אנשים דתיים מאוד מכירים אותה כפניית כבוד, כמו אצל חרדים, מה שלומכם, איך אתם מרגישים, שפונים לאדם יחיד, אוקיי? גם במגזר הרוסי, יש כזאת קטגוריה, זה לשון הפנייה, ופשוט לשאול את האדם מה עדיף לו. זה ג'נדר קווירים. הטרוסקסואליות היא גברים שאוהבים נשים, או נשים שאוהבות גברים, אוקיי? לא נשפוט אותם. וסיסג'נדריות היא התאמה בין המין הביולוגי בו סומנתי בלידתי, לבין הזהות המגדרית שלי, זה כשאני באה ואני אומרת, בסדר, יצאה אישה, אוקיי? סבבה, יכולה לחיות עם זה, אוקיי? זה סיסג'נדריות. למה צריך קטגוריה? למה צריך קטגוריה? כי זה הרי הנורמלי, נכון? הרגיל להיות סיסג'נדר. אבל חלק מעצם היות הקטגוריה בא לבוא ולהגיד לנו, זה לא מובן מאליו. זה לא מובן מאליו שאדם שנולד במגדר מסוים יחוש את עצמו באותו מגדר. ולכן נולדה הקטגוריה הזאת. אז זה אישור קו קצת לשפה שבה אנחנו מדברים במרחב הלהט"בי. למה אנחנו צריכים את זה כמטפלים? מה המשמעות? שוב, אני חוזרת לאותם גלגולי עיניים, בוודאי חוויתם את זה בתוככם קצת, ככה, במהלך ההגדרות, אבל אני אבוא ואני אגיד כזה דבר, הסיבה שזה כל כך חשוב, היא כי המטופלים שלנו הם יותר מתקדמים מאיתנו, מה לעשות, אוקיי? והם מגיעים ממקום שבו הם מחזיקים בעצמם את ההגדרות האלה, אלה ההגדרות העצמאיות שלהם, ואני לא מחליטה על אף אחד מהו ומהו לא, אוקיי? אדם יש לו זכות להגדרת זהות עצמית. אז כדאי שאני אכיר את זה, זה דבר אחד. דבר שני, יש בשמות האלה, אוקיי, את היכולת לתת הרגעה ותוקף ומקום לאנשים. כמות אנשים שאני טיפלתי בהם בחיי, שאומרות, זה נכון, אני נשואה לאישה, יש לנו ילדים, בסדר? אני מאוד מאוד אוהבת אותה, אבל אני לא יכולה לשמוע את המילה לסבית, מאלף ואחת סיבות שאולי תכף נדבר עליהן, אני לא לסבית, לא מרגישה שאני לסבית. אני גם לא מסתדרת עם המילה ביסקסואלית, זה לא מתאים לי, כן? משהו פה זה לא שלי, אוקיי? ופתאום היא מקבלת את המונח פנסקסואל, ופתאום יש בזה משהו, אוקיי, יכול להיות, יותר מתאים לי, אדם שאוהב אנשים, אוקיי? אני יכולה לחיות עם זה. אז הרבה פעמים הדבר הזה מסייע כדי לתת איזושהי תחושה של הגינה פנימית, שיש לי מקום, שיש לי בית כנסת ללכת אליו עם עוד אנשים כמוני, שאנחנו מדברים באותה שפה, אוקיי? עכשיו, הדבר הזה הוא התורה כולה בעבודה עם להט"בים. להבין שאנחנו נדרש מאיתנו, המקום הזה, של המון המון כבוד והמון המון הקשבה, והמון המון השהיה של שיפוט, גם אנשים שעובדים הרבה שנים עם להט"בים, השהיה של שיפוט, כשאנחנו פוגשים אדם שנמצא מולנו, ובאמת לתת לו את האפשרות לצאת איתו יחד להבנה ולחקירה של מי הוא ומה הוא ומה זה בשבילו, החוויות האלה. אוקיי, אז בואו נתחיל ככה לצלול ברשותכם. אז ככה, בשנות ה-70, הארגון הפסיכיאטרים האמריקאי, ה-APA, שאנחנו כולנו מצטטים בסוף האלה שלנו, כן, את אותו, אז הוא מחליט להוציא מה-DSM את ההומוסקסואליות, שהייתה עד אז מחלת נפש, אוקיי? בשנות ה-70 מחליטים להוציא אותה מתוך ה-DSM, ואפילו לפרסם הצהרת מדיניות רשמית שקובעת שהומוסקסואליות אינה מעידה בשום אופן, זאת לא מחלה, היא לא מעידה לקויים בשיפוט, ביציבות, באמינות או בכישורים מקצועיים או כלליים. החבר'ה האלה עושים עוד מעשה שהיה רדיקלי בזמנו בשנות ה-70 וקוראים למטפלי הנפש,
אוקיי? קוראים למטפלי הנפש להוביל את המאבק להסרת הסטיגמה השלילית על להט"בים. זאת לא מחלה, אוקיי? זו זהות. זה לא מחלה. עכשיו, אם פעם בעבר, ואולי בחלקים מסוימים של ירושלים ובארץ, לא רק בעבר, המשימה הטיפולית הייתה לרפא את ההומוסקסואליות, לקחת את זה, להוציא את זה, לתקן להטרוסקסואליות ברוכה ונורמטיבית, מה שהיום אנחנו מכירים בשם שינוי נטיות הפוכות או טיפולי המרה. היום מבינים שהמשימה הטיפולית היא לסייע, לבחון ולתמוך בתהליך גיבוש הזהות הלהט"בית, מתוך מקום שמכבד את הזהות הזאת. ופה אני רוצה שנייה רגע לעצור ולסייג ולהגיד שראיתי הרבה מאוד מטפלים שלקחו את האמירה הזאת למקום מסוכן. אוקיי? הם עשו לה טוויסט מסוכן בתוך, אבל אני חושבת באמת ממצוקה אמיתית ובלבול בתוך המטפל עצמו, של אני רוצה לכבד ולתמוך בתהליך גיבוש הזהות של המטופל שמגיע אליי, אבל הוא מבקש ממני, קח ממני את המצוקה, תיקח לי את זה, אני לא רוצה להיות הומו, תיקח בבקשה, תציל אותי, תפסיק את זה, תעשה משהו. ואני איתו שם. אמרת להיות איתם איפה שהם נמצאים, אז אני איתו איפה שהוא נמצא. זה טוויסט, חברים, באמת מסוכן. אני אגיע גם לנתונים כמה מסוכן, בסדר? זה עולה בדיני נפשות. זה לא מקצועי וזה לא אחראי לחשוב שאפשר לגרום לאדם להיות תחת איזושהי אג'נדה, ולא במרחב חקרני, ביקורתי, שואל, מברר, אמיתי, אוקיי? ממקום שמאפשר כל תשובה, לא רק אחת. עכשיו, אני רוצה גם להגיד משהו נוסף בנושא הזה, כשמדברים הרבה פעמים על טיפולי המרה ועל טיפולי נטיות הפוכות, הרבה פעמים מדברים על יצר, הם מדברים על השתלטות על התשוקה המינית שלנו, אבל הפסקנו לדבר על אהבה. הפסקנו לדבר על זה שלהיות להט"ב זה לא רק יצר או מיניות. להיות להט"ב זה המושא התקשרות שלי, המושא האהבה שלי. אני אולי יכול, נניח, לעזור לאדם להתגבר על היצר שלו ועל התשוקה המינית שלו ולחיות חיים שבהם אין התנהגויות מיניות, אוקיי? אני יכול אולי, יש פה שאלה מאוד רצינית של באיזה מחיר, לאדם עצמו, למעגלים הסובבים אותו, לאישה שהוא ניסה אליה, לילדים שהוא מביא לעולם. זה כבר שאלה אחרת שאנחנו לא נדון בה עכשיו. אבל אנחנו לא יכולים לגרום לאדם להפסיק לאהוב. אנחנו לא יכולים לקחת לאדם אהבה. וזה נושא שהוא באמת מאוד מאוד חשוב. זה הדבר ההורג. זה הדבר המסוכן. לבקש מאדם להפסיק לאהוב, זה דבר, איך אמר אוריית פרויד, אכזרי, אוקיי? וזה הדבר הממוסס תקווה והמסוכן. אני רוצה גם להגיד שכשאני נהייתי אימא, אמרו לי מתישהו שאני אצטרך להחליט איזה אימא אני רוצה להיות, איזה ילד אני רוצה שיהיה לי. אם אני מוכנה להיות אימא לילד שרציתי שיהיה לי, או לילד שיש לי. ושהמשימת חיי כאימא היא ללמוד להיות אימא טובה ומיטיבה לילד שיש לי, ולא רק לזה שרציתי. וזה קשה מאוד, וזו התמודדות מאוד מאוד קשה, ואני חושבת שאנחנו כמטפלים, הרבה פעמים מקבלים מטופלים ונמצאים באותו עמדה, שהם לא בדיוק, זה לא בדיוק כמו שזה היה אמור להיות. אבל אנחנו צריכים להיות איתם ולאהוב אותם שם במקום הזה. אז אחרי המניפסט רגע, כי זה באמת מדם ליבי, אני אחזור ככה לתיאוריה ברשותכם, ואני אתן את אחד המודלים, זה מודל להתפתחות בעצם של גיבוש זהות להט"בית. המודל הזה הוא אחד המודלים, יש הרבה מאוד מודלים, אולי ראיתם קצת בשקף הקודם, ואני אוהבת אותו כי הוא מסודר והוא רק 4 וקל להבין אותו כי הוא בקטגוריות, בסדר? אז אני אדבר דרכו, אני אגיד שבני אדם שוב מפתחים זהות ומגבשים זהות, כל אחד בדרך שלו. אז זה רק מסגרת התייחסות, אין איזה דרך נכונה, אין איזה שלב, אנשים, זה לא ליניארי, אתה לא צריך לעבור משלב לשלב, ואם לא עברת אז יש בעיה,
בסדר? וזה פתוח על פני הרבה זמן. אז ככה, אז אני אתחיל משלב הרגישות. שלב הרגישות זה בדרך כלל, אנחנו רואים אותו בטרום הבגרות המינית, אבל זה גם יכול להיות גם בגילאי 30, בסדר? ההבנה שאני שונה. שיש בי משהו שונה מבני גילי, אבל אני עוד לא מבין בהכרח שהשוני הזה, החריגות הזאת שאני מרגישה בעולם, היא על בסיס נטייה מינית, אוקיי? זה שלב הרגישות. השלב השני הוא שלב בלבול הזהות. זאת אומרת, אני מתחילה לקשר את תחושת השוני והחריגות הזאת שאני מרגישה לנטייה המינית שלי, וזה שלב מאוד מסוכן, כי זה שלב שבו החרדה עולה. אוקיי? החרדה עולה מאוד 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 גדול, אני מבין את הדבר הזה על עצמי, ואני ככה, הדס, את סיפרת על 3 שנים האלה שאני לבד עם זה. זה השלב הזה בדרך כלל. 3 שנים שאני לבד עם זה. זה שלב שבדרך כלל תהיה בו איזושהי הכחשה, איזשהו ניסיון להזיז את זה ממני, לקחת את זה ממני, להעיף את זה ממני, וגם לנסות לא להיות בכל מיני מקומות שמגבירים את המתח הזה. אני יכולה, זה שלב שבו אני אולי אברח להטרונורמטיביות, כלומר אולי אפילו אתחתן עם גבר, אביא ילדים, אוקיי? או היה לי מטופל למשל שסיפר שהוא עוד לא לגמרי ידע על עצמו עד הסוף, או הסכים להגיד לעצמו דברים, אבל הוא ידע שהוא עם החברים ליחידה הקרבית שלו, הוא לא מתקלח איתם, אוקיי? הוא היה שם לעצמו שעון ל3 לפנות בוקר, קם, מתקלח וחוזר, והוא לא היה יכול להגיד לעצמו למה. הוא רק ידע שזה לא נוח לו עד הסוף. הוא היה באיזשהו ככה, ואנחנו רואים שבשלב הזה, זה שלב שהוא שלב סיכוני מאוד, כי אנחנו מנסים לייצר דיסוציאציות מובנות. כלומר, זה השלב של שימוש בחומרים, של אלכוהול, של סמים, של הפרדה מהעצמי, זה לא אני. מה שקרה זה לא אני. כי אני גם חייב להרגיש דברים, אז זה כאילו נותן לי מרחב להרגיש אותם. השלב השלישי במודל הוא שלב של קבלת הזהות. תחילת ההזדהות בעצם עם הזהות. אני כבר מתחיל להבין שאני כזה, יש איזושהי קבלה מסוימת, בדרך כלל זה שלב שבו אני אספר לחברה 1 או 2, ככה בעדינות, בפחד, ביראה גדולה, ואז אולי אתחיל ככה להיפגש עם להט"בים אחרים, לשמוע, להכיר, אולי אפילו להגיע לארגונים הלהט"בים, לקבל שם קצת עזרה. הרבה פעמים אנחנו רואים שאנשים האלה חיים לפעמים עדיין חיים כפולים. למשל, יש לי מטופלים שהם סטודנטים מחוץ לארון בירושלים, אבל כשהם חוזרים הביתה לקריית גת, אוי ואבוי, אם מישהו מהחברים שלהם ידע, הם חיים שהחברים שלהם באוניברסיטה יודעים והם מחוץ לארון, ובבית עוד לא, אוקיי? והשלב הרביעי הוא שלב של מחויבות לזהות, שהוא שלב שבו אני מתחיל להתייחס לזהות הזאת כחלק ממי שאני. זה עוד חלק שלי, אני אדם מורכב, יש בי עוד חלקים, והנטייה המינית שלי היא עוד חלק ממני. בדרך כלל, זה שלב שאנשים נכנסים יותר לזוגיות, וגם יוצאים מהארון בפני קהל הטרוסקסואלי יותר רחב, ואומרים, בסדר, זה מי שאני. deal with it, איך אומרים. אני אגיד שתהליך גיבוש הזהות עשוי להיות מושפע מכל מיני מרכיבים, אין לנו ככה, מפאת קוצר הזמן, לא אכנס לעומק לכל אחד מהם, אבל אני אגיד שיותר קשה לצאת מהארון בגיל 14 מבגיל 20 ומשהו, תלוי, אוקיי? אבל הגיל שבו מתחילה התמודדות, ואגב, יותר קשה לצאת מהארון בגיל 50 מבגיל 20 ומשהו, גם לכיוון הזה. התפקוד הכללי של משפחת המוצא או המשפחה הנוכחית שלי, האם יש כוחות בבית שאני אוכל לצאת בתוך הבית, האם זה בית עם כוחות, נוקשות משפחתית, חינוך דתי, היסטוריה של טראומה מינית גם משפיעה מאוד על הגיבוש של הזהות, על התהליך הזה, מבנה אישיות כמובן, כמו בכל תהליך גיבוש זהות, מוצא אתני ומיקום גיאוגרפי, כמו שציינתי, יותר קל לצאת בצהלה מבנווה יעקב, למשל. בסדר? סתם יצאתי ככה סטיגמטית בעצמי. אוקיי. אני רוצה להגיד משהו בתור מטפלים. כך או כך או כך, איפה שלא נהיה, בצהלה או בנווה יעקב, עדיין אנחנו חיים בתוך חברה שלמה שלא מקבלת את הלהט"בים כפי שהם. אנחנו חיים בתוך חברה שבה אדם להט"ב, גם אם הוא יחיה במרכז תל אביב, יכול להתקל בהרבה מאוד גילויי הומופוביה קשים. והדבר הזה
הוא מעמיד הרבה מאוד מהמטופלים שלנו בתוך דילמה מאוד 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 קשה. ולא תמיד אפשר לפתור את התהליך הזה לשביעות רצון כולם, והפרט והחברה גם יחד. אני חושבת שהקונפליקט הזה הוא משהו שראוי מאוד להתייחס אליו בתוך טיפול, ולהתאבל ביחד על זה. להתאבל עם המטופלים על זה שכנראה, גם אם אני כבר בחוץ, מנכ"ל של ארגון להט"בי, אוקיי? עדיין משפט אחד קטן מקפל אותי כמו הילד בן ה-12 שהייתי ופחדתי כל כך. בואו נדבר רגע על הבעיות הספציפיות, המיוחדות, שקשורות בהיות להט"ב. אז אני אתחיל ואני אגיד שכמו שאתם, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, את תקופת ההתבגרות שלכם, אבל זה לא כיף גדול, אוקיי? לא כיף גדול לאף אחד, בחטיבה, בתיכון, זה לא פיקניק. כשאתה להט"ב, זה גם יכול להיות טראומטי, באמת. זה יכול להיות חוויה מפחידה, חוויה מסוכנת. מתבגרים להט"בים תופסים את עצמם כשונים, כחריגים, והם מתקשים לייצר זהות חיובית. אין להם מודלים חיוביים לחיקוי, יש המון הומופוביה בחוץ, שהופכת להיות הומופוביה מופנמת. שאני מתחיל לחשוב בעצמי שהומואים זה מגעיל, והומואים זה כללה, ולסביות זה, מה זה הדבר הזה? זה הנהגות מסעית האלה, נכון? ויש סיגמה על אהבה ועל מיניות, ואיזה סיכוי יש לי בעולם? איך ייראה העתיד שלי? מה עומד לקרות? לא דברים טובים. וזה בעצם מייצר מצב סיכוני, מצוקתי, משמעותי לבני נוער להט"בים, וגם לא, אני אומרת בני נוער, אבל אני מדברת גם על אנשים בני 20 ו-30 שנמצאים בתהליכים האלה של גיבוש הזהות, בסדר? אנחנו יכולים לראות יש פה איזה מלכוד בטיפול, כי מצד אחד בני נוער להט"בים ואנשים להט"בים חשופים ליותר, זה אני עושה את זה? זה את הפידבק. בני נוער להט"בים חשופים ליותר מצוקות וליותר סיכונים מצד אחד. מצד שני הם באים פחות לטיפול. למה? למה הם באים פחות לטיפול? שאלנו אותם. נשבעת לכם, לא עושה כלום. מה זה? זה הלך. אוקיי. הם באים פחות לטיפול, אתה מטפל בזה? אחלה, מצוין. הם באים פחות לטיפול כי הם מפחדים מאיתנו. הם מפחדים לפגוש את העיניים האלה. את העיניים האלה המצקצקות, המבוהלות, הדואגות, אוקיי? הם מפחדים מזה. הם מפחדים לפגוש עיניים, שזה במקרה הטוב, כן? במקרה הרע, עיניים בזות, נגעלות, מזדעזעות, אוקיי? ולכן הם לא באים לטיפול, וזה עלינו, חבר'ה. זה עלינו. הדבר הזה הוא מחובתנו לייצר מרחב, באמת, כמו שהשם היפה של היום עיון הזה, מרחב מכיל, כדי שהאנשים האלה יקבלו את העזרה שהם צריכים בעקבות המצוקות שהם נקלעו אליה, שהן מצוקות לא בגלל מי שהם, אלא בגלל מה שחושבים על מי שהם, אוקיי? אני רוצה לספר משהו על מנגנונים של סודיות והסתרה. מה זה לחיות בתוך חוויה של סודיות והסתרה? כמה כוח זה לוקח לשקר, להסתיר? כמה אנרגיה שיכלתי להשקיע בללמוד, שיכלתי להשקיע להתפתח בכל מיני תחומי חוויון כאלה, אוקיי? כמה אנרגיה לוקח ההסתרה וכוחות ומדלדל את המשאבים שלי, מדלדל את הכוחות שלי. מדלדל את הכוחות שלי שאני צריכה אותם. אני צריכה אותם כדי להוריד במשקל, ואני צריכה אותם כדי לא לעשן, ואני צריכה אותם כדי לא לעשות סמים, ואני צריכה את הכוחות האלה שלי כדי להחזיק, כדי לבסט. ובעצם מנגנוני הוויסות שלי נפגעים באופן מאוד מאוד משמעותי, כשאני עסוקה בלהסתיר חלקים שלמים ממי שאני וממה שאני. וזה דבר שהוא יוצר הרבה מאוד מהמצוקות המיוחדות ללהט"בים, זה הבסיס, אוקיי? הקרקע שעליו זה קורה. ההסתרה הזאת היא מובילה לתשישות נפשית, והתשישות הנפשית הזאת מובילה לדיכאון, אוקיי? אנחנו הרבה פעמים נראה מטופלים שעוד לא יוצאים מהארון בפנינו, אבל אנחנו מתחילים לראות אותם סובלים מקשיים פסיכוסומטיים כאלה ואחרים שאין להם הסבר רפואי,
בסדר? אחרי שהלכנו אותם לבירור הרפואי, כאבי בטן איומים לא מוסברים, בעיות במערכת המין והרבייה, כאבי ראש, הפרעות שינה, כל מיני דברים כאלה. הגוף מדבר את המצוקה שהרבה פעמים אנשים עוד לא מצליחים בעצם להגיד. אז אנחנו נתחיל רגע במכשולים במציאת הזהות. אוקיי, 5 דקות. אז ככה, אז אני אגיד כמה דברים, אני אנסה להיות ממוקדת. כן, כן. הוא לא מרשה לי, אני אנסה לדבר יותר חזק. אני אדבר יותר חזק. אוקיי, אני אעשה את זה. בסדר, אוקיי. אז בידוד, אני אדבר על בידוד. אז דיברנו על זה שתחושת הבידוד והשונות והזרות מובילה אותי להערכה עצמית נמוכה, לפגיעה עצמית ולהומופוביה מופנמת, שמתבטאת ברגשי נחיתות, בזלזול, בערכים שלי, ערכים חברתיים, ובהרבה מאוד ערס עצמי. בואו נדבר רגע על ערס עצמי. אוקיי? ערס עצמי מוביל אותי לעשות, במיוחד אם אני להט"ב, התנהגויות מיניות מסתכנות. זוכרים את דלדול המשאבים? אני צריכה אותם, אין לי, אוקיי? הרבה פעמים אין לי. וגם, אני רוצה להסביר חיי להט"ב. אני בן 15, גר בנס ציונה, אוקיי? מתחיל להבין שיש לי תשוקה מינית לגברים. איפה אני עכשיו מוצא בחורים חמודים, בני 15 להתאהב בהם בלי שיורידו לי את הראש בחטיבה או בתיכון שאני נמצא? איפה? מה? לאן אני הולך לחפש אותם? למקומות לא כל כך טובים. אם ירצה המזל, אני אגיע למקומות כמו איגי ושובה, לא יודעת אם יש לכם קבוצות נוער, לא? אבל למקומות כמו הבית הפתוח, באנספו, אני אגיע למקומות האלה, הטובים, המיטיביים, בסדר? אבל רוב האנשים מוצאים את עצמם באטרף, ומוצאים את עצמם בגריינדר, שאלה אפליקציות להיכרויות, ומוצאים את עצמם חשופים, כי כשאתה בן 15 או 17 או 18 ונכנס למקומות האלה, הרבה פעמים אתה תהיה טרף קל. אוקיי? וגם בלי קשר, התשוקה המינית קיימת, היא נוכחת, היא מאיימת, אבל אין לי הזדמנויות לבסס מפגשים של התאהבות, של היכרויות, שהן לא אירוטיות בהכרח. והרבה פעמים זה ייצר מצב של פיצולים, של ניתוק של המערכת המינית, אוקיי? משאר ההיבטים של החיים שלי. וזה באמת יוביל למין מזדמן, למין מסתכן ולניצול מיני. מה שבתורו יוביל לחיזוק הסטיגמה העצמית. זה שומעים? אוקיי? לחיזוק הסטיגמה העצמית שלי. בשביל מה אני שווה? מה אני שווה? זה מה שאני שווה. הנה, עובדה, אתמול בלילה. זה מה שהיה, וזה מה שאני שווה. זה איזשהו מעגל של ערס עצמי שהוא מאוד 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 קשה, ושמחזק את התחושה שאף אחד לא יוכל לאהוב אותי, שאין לי מה להציע חוץ ממין, והרבה פעמים זה יביא אותנו למצב של אובדנות, בסדר? אני ממהרת כי ראיתי את הדף המפחיד, אז אני אגיד שהרבה פעמים אובדנות, ישר ירד למטה, 30% מאלה שמצליחים להתאבד, בני הנוער המתאבדים בישראל הם להט"בים. 30% מאלה שמצליחים, לא מדברת על המנסים, אוקיי? מתוכם 30%, זה שימו לב כמטפלים, זה נתון חשוב, אוקיי? מציל חיים. 30% מהם מתרחש בשנה שבה הבן אדם מזהה את עצמו כלהט"ב. שנת היציאה מהארון היא השנה הכי מסוכנת. היא השנה הכי מסוכנת לאובדנות. בסדר? כי זה, שם השמיים נופלים עליי. שם עוד אין לזה תקווה, עוד אין לזה איך זה ייראה, שם אני עוד לא התנסיתי במערכות יחסים טובות ובאהבה ובכל הדברים הטובים שיכולים לקרות לי. זאת אומרת, זה הרגע המסוכן. וגם כמובן זה השלב שבו יגיעו כל השימוש בחומרים, דיכאון, פגיעה עצמית, בריחה, נשירה מלימודים, כל מיני דברים כאלה. טוב, על זה דיברנו קצת, רגע, אני אגיד ככה, שאני אעשה איזושהי עצירה גם על נושא של מחלות מין. בבית הפתוח יש מרפאה שבודקת HIV ואגבת באופן אנונימי, כולם מוזמנים לספר על זה למטופלים שלהם. אני אגיד שנכון, הומוסקסואלים פגיעים יותר להדבקה במחלות מין, בגלל האופן הביולוגי של ההדבקה. אבל, אנחנו רואים במחקרים חוזרים ונשנים שיש פחות הדבקה בקרב הקהילה הלהט"בית, בגלל המודעות הגבוהה שיש בתוך הקהילה. אבל מה הבעיה?
הנוער והילדים שנמצאים, הם לא נכנסו עדיין לקהילה, הם עוד לא פגשו את המבוגרים האחראיים של הקהילה, את המוסדות, ולכן הם יותר חשופים לפגיעות גם מהסוג הזה. אני ישר עוברת לסוף, הבנתי, אני עוברת לסוף. אני אגיד ככה משהו על ההמלצות לטיפול. קודם כל, אדם זקוק, קודם כל שיהיה לו מקום, שיהיה לו הערכה ותחושת ביטחון ואמונה בו. אנחנו צריכים את הדבר הזה לייצר אותו בכל הטיפולים שלנו, לא רק בלהט"בים. אנחנו כמטפלים צריכים לבחון את הגישות ואת האמונות שלנו בעולם הזה, ולהגיד שאם יש משהו שהוא גדול עליי, אני אומרת, הוא גדול עליי, בבקשה, זה האדם שיותר מתאים לטפל בך ממני, אוקיי? הרבה פעמים במסגרות ציבוריות זה פחות אפשרי, אבל זה גם אפשרי. אז גם שיהיה את הדבר הזה, ולקחת הדרכה, אם אתם מרגישים שהיא לא מספקת, אז עוד הדרכה. לעבוד על זה בטיפול הנפשי שלכם, מה זה עושה לכם כשאתם פוגשים מקומות שאתם מרגישים בהם במבוי סתום, בסדר? להט"בים זקוקים למטפלים מקצועיים, לא שיפוטיים, ששומרים על סודיות. הם זקוקים למישהו שיוכל להיכנס ולהבין איתם את החוויה, וייתן להם את המרחב להיות מי שהם. אני אגיד שבאמת הברית הטיפולית היא כמובן הדבר הכי חשוב כמו בכל טיפול, רק שפה יש עוד נדבך שמטופלים להט"בים כדאי שיקבלו מסרים אינפורמטיביים, ברורים ועקביים על כל מיני נושאים של איפה אפשר למצוא מידע אמין וטוב, אוקיי? איזה ארגונים, אפרופו המשאבים, שוק משאבים שיהיה לכם בחוץ. זה קריטי שאנחנו נהיה אקטיביים במקום הזה, כדי לתת להם את ההזדמנות ללכת לאזורים היותר בריאים בהתפתחות שלהם. וכמובן יש לבחון בתוך הטיפול את כל הדברים שדיברנו עליהם, כמו אובדנות ושימוש בחומרים ופגיעה פיזית וניצול מיני. אני אגיד שיש לבחון גם את סיפור היציאה מהארון, הוא מאוד משמעותי. זה רגע מאוד משמעותי, הסיפור של היציאה מהארון למי שכבר יצא, וזה עוזר לנו להבין הרבה פעמים את המשמעויות של ההבנות הראשונות של האדם, של איפה, מה הסיפור שלו, איך הוא מספר לעצמו את הסיפור של עצמו. וגם, זה אולי מאוד חשוב לי להגיד לקהילה של מטפלים, לאתר ולזהות את הכוחות הייחודיים שרכש האדם בזכות היותו להט"ב, מעבר לכוחות הייחודיים שיש לו, בלי קשר לזהות הזאת. אבל גם מה הכוחות שהדבר הזה נתן לו, ולאפשר אקלים שאפשר לדבר בו על הכל בגדול. כמובן, תוך הכרה של הסטיגמות ואבחון היתר שניתנים למטופלים כאלה. אני אסיים בזה שהחזון הוא שהמטפלים ישמשו כסוכני שינוי בסביבה הקרובה שלהם, במשפחה, בחברים, בקולגות, על אודות להט"בים, למניעת תפיסות שגויות בתחום בריאות הנפש ובכלל. שיר, קורין הלל, זן אדיר. רוצה שתלכו עם החוויה הזאת, תבינו עם מה המטופלים שלכם מתמודדים קצת. אנחנו פוחדים מהצל של עצמנו, נצמדים לקירות הבתים, ורוב הזמן מתביישים בגופנו, חופרים מקלטים. אנחנו נמלטים ממסיבה משוגעת, נדחקים לסירות משוטים. כל יבשה היא ספינה שטובעת כשחופרים מקלטים. אנחנו זן אדיר, ציפור משונה, החלומות באוויר, הראש באדמה. אנחנו מרמים בעיקר את עצמנו, לא עיוורים אבל לא מביטים, ולא ברור מה נשאיר אחרינו, מלבד הפחדים. הם תוכלו להיות איתם שם, ולהזכיר להם שהדבר הכי חשוב בעולם זה התקווה והאמונה שאפשר לחיות חיים מלאים ומספקים גם עם הקשיים האלה. אתם תעשו חסד מאוד מאוד גדול.